שלום לכולם, פרשת בראשית, חברותא כרגיל, בעזרת השם רביעי, אחרי רביעי עד 8:30, אפשר גם בזום. להגנה ושמירה על חיילי עם ישראל, להחזרת החטופים וכל הנעדרים החדשים והישנים, לרפואת הפצועים והמשפחות השכולות בגוף ובנפש, לעילוי נשמת האדם הנדיר והיקר, אברהם הנקין בן חיים, קצין הימ"מ, שהיה מראשוני החותרים למגע עם האויב בשמחת תורה, לצערנו מראשוני הנופלים, בעזרת השם יקום דמו עכשיו, יחד עם כל נשמות קדושי עם ישראל, השם יקום דמם. לזכות ארץ ישראל, עם ישראל, לגאולה שלמה בחסד וברחמים, אנחנו אומרים לצערנו הרבה פעמים, השם יקום דמם, הגאולה השלמה, הבנייה והשלום תהיה הנקמה הטובה ביותר ברא עבורנו והשלמות הטובה לעולם. נקודה למחשבה שונה מהרגיל ברשותכם, תהיו חזקים ולו בשביל הילדים והחיילים הלוחמים שחשוב להם גב ועורף חזק. אויב זה שנמצא גם בעזה ולבנון וכו' וגם בארץ בתוכנו, נהנה מזכותו של אברהם אבינו וגם בזכות האמונה המעוותת שמטיפה לרצח וכו' ועלה אכבר שהם נושאים בפיהם, אך הם משתמשים בשמו של הקדוש ברוך הוא לשווא ופוגמים בצלם אלוקים, בצלם אנוש, נושאים שמו לשווא. אנא השם, חק את זכותם זו, המבוססת על שקר, צביעות ועוד, ועוברים על חלקים נרחבים מעשרת הדיברות. למרות התוצאות הכואבות שאנחנו מודעים להם רק בחלקן כרגע, חשוב במיוחד לראות ולהכיר ולהודות בנפלאות וניסי השם. המצב היה אמור להיות הרבה יותר גרוע, וזה דומה במידה מסוימת לניסים ועצירת ההתקפות במלחמת יום כיפור. דמיינו התקפה באותו רגע מתואמת מלבנון, הם גם עשו טסטים בחודשים האחרונים למשערה. יש מזמור בתהילים, נבואי ממש לימינו, המתאר את התקופה שלנו והתרופה שלנו, שיש אומרים אותו לאחר כל שחרית, ויש שקוראים אותו בחודש אלול ותשרי. המזמור נועד בין השאר לבטל גזרות קשות ורעות מעל עם ישראל, ומזמור לדוד השם אורי ואישי. פסוקים מתוכו זה אל תתנני בנפש צרי, כי קמו בי עדי שקר, ויפח חמס, לולא האמנתי לראות בטוב השם בארץ חיים, קווה אל השם חזק ויאמץ ליבך, וקווה אל השם. יש כאן מספר רמזים לימינו, מוזמנים לקרוא אותו, לדעתי לא פחות ממדהים, תהילים, מזמור כף זין. מי ייתן ונשכיל בתקופה זו והלאה, להישאר מאוחדים, לכבוש מחדש את הר הבית. אנשים מתועבים כאלה לא ראויים לדרוך על האדמה הקדושה ביותר בעולם, לאפשר חזרה להתיישבות בגוש קטיף ועוד, ולא לפחד להטיל פצצות אטום על מי שצריך כאלה, תרתי משמע, גם בעזה וגם באיראן. הם רוצים פצצות אטום? יקבלו. אולי לא בדרך שהם חשבו עליה. למרות שלא נתנגד גם שהפצצות שלהם עצמם יתפוצצו עליהם. זה יכול לחסוך הרבה בירוקרטיה אצלנו. מוזמנים בהקשר הזה גם לקרוא מה שכתבתי בהקדמה לסרטון של יום כיפור, הדברים שציטטתי שם על מה ביקשו להתפלל. משהו לסיום, זכרו וברכו על כך. חיילי עם ישראל מוחים את זכר עמלק ברגעים אלו ממש. שנזכה להשלמת מצוות מחיית עמלק בעזרת השם, בטוב, בחסד וברחמים על עם ישראל, ושלום אמיתי בעולם. וסימן התאווה, ובעזרת השם, בראשית, חומש חדש, ספר תורה חדש. תקציר הפרשה, תראו בריאת העולם בשישה ימים, ומנוחה ביום השביעי. ביום השישי, בריאת אדם וחווה. גן נטוע אחד, נהר אחד, שמתחלק לארבעה ראשים, ועוד שני עצים מיוחדים במיוחד, שתומנים בם את כל סודות העולם בצורה כלשהי. מחטא עץ הדעת ועד ימינו אלה. הנחת האדם בגן עדן, התרת אכילה מכל העצים, חוץ מעץ הדעת. לאחר יצירת החיות וכו', האדם קורא ונותן לכל חיה את שמה. לאחר מכן, בריאת האישה, עזר כנגדו, המצב האופטימלי. כמובן, רצוי לא נגדו. הנחש מסית לחטא עץ הדעת, גירוש מגן עדן, עונש לאדם, עונש לאישה, ומוצבים מחסומים מיוחדים לשמירה על דרך עץ החיים, את הקרובים ואת להט החרב המתהפכת. לאחר מכן מתוארות לידות הילדים הראשונים בעולם, הבכור קין ואחריו הבל,
הכרת תודה להשם ומנחה מהבל ומקין, קנאת קין ורצח הבל, עוד קין, עוד ילדים באים לעולם עד שמגיע אנוש, ואז הוכל לקרוא בשם השם. שושלות יוחסין וגילאים עד שמגיעים לנוח ומשפחתו מיד לאחר מכן. ככל שעובר הזמן, רוב בני האדם ועוד קרובי משפחה, ואני מתכוון לנפילים והגיבורים שכתוב שהם חצי אדם וחצי בני אלוקים, מרבים רע במקום טוב, חוץ מאחד נוח שמוצא חן בעיני השם. פתגם מהפרשה, בזיעת אפיך תאכל לחם. פסוק מהפרשה, וכי תאווה הוא לעיניים? הרבה פעמים התאווה מתחילה מהעיניים, לכן יש כמה פעמים ביום תזכורת בתפילות, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה, האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ. אי לקיחת אחריות גורמת לגירוש מגן עדן, אבל לא להתייאש, יש אופציה אחרת, ומודה ועוזב ירוחם. פסוק אופטימי מהפרשה, זכר ונקבה ברא אותם, ויברך אותם אלוקים. טיפים לשולחן שבת, בראשית ברא אלוקים. הרמב"ן מצטט מדרש חז"ל בבראשית רבה, שבזכות שלושה דברים נברא העולם, חלה, מעשרות וביקורים, שנקראים ראשית. מומלץ לכל אחד לנסות לפחות אחד מהם, לפחות פעם אחת. טיפ שני לשולחן שבת, והארץ הייתה תוהו ובוהו. חוק שימור החומר במילים של הכלי הקר, רבי אפרים מלונשיץ, שחי לפני כ-500 שנה, מששת ימי בראשית והלאה, אין הקדוש ברוך הוא משנה שום דבר מכמות שהיה. גם אתם אוהבים מדע? יש בתורה בכלל, ובמיוחד בפרשתנו, חומר מדעי לשנה הקרובה לפחות. ממליץ להרבות בצדקה לטובת החטופים, כמו שכתוב ציון במשפט תיפדה, זה כבר התחלנו ברפורמה, ושווע בצדקה, בעזרת השם, בשורות טובות לעם ישראל, בעזרת השם בקרוב, שבת שלום ומבורך.